אבל תעלה את הסרטון הזה ליוטיוב. אפשר לקשור אליו. איזה מגניב. חבל שלא הבאתי את הזה. יש לך טפון כזה גומי? כן. אפשר לתפוס לו. שימו את זה על הבטן כזה, נכון? אפשר כאן, מהצבא. בוא. יש לך זום פה כאילו? לא. גם, זום. תעשה תכניס זום, נראה לי. כן. בוא'נה אחי, בן סונה. בוא. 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 אתה שהוא לא יפסה שם? מה, הכלב? כן, חמוד, מה? חמוד ימניה? למה, אחי, מה אתה רוצה? אנסטף, אחי. לא, אני אומר, הוא לא יפה. בסדר, אחי, העיניים. זה השילוב צבעים שלו, תראה. כן. כל צבעי הקשב בענן עליו. היום, אחי, זה, מישהו העלה סרטון ליוטיוב, מילר, שמעת עליו? ויקטור! איפה מאיר? שמעת על מילר? אז מחר הוא מתגייס, אחי. מי זה מילר? מה זה, במיינקראפט. הוא העלה סרטון היום, דוד. כן, על ברטלפיט 3, 4. לא, אז מה הוא כאילו מעדיף? אמרתי דייזי. בטח שדייזי, אחי. יש שם, אחי, הוא סיפר למה הוא בכלל בזה גם. יש יותר נשקים ויש יותר זה. סורווייבל ו-PVP, איך שהוא אמר. בוא. אתה יודע, לשים ככה. אבל בגופרו, אחי, אתה נהיה כמו גבר, אחי. תכניס את הבטן שלך, ואז אתה עושה ככה. תכניס אותה עם הבטן, עם השומנים. מה זה? עושה קומבינה עם השומן. חבר שלי נתן לי 8 ג'יגה, אחי. 8 ג'יגה אני רוצה. רגע, מה הוא רוצה? הלו. אני עכשיו, אני אצל איזה יומי, אצל איזה כזה, נמצא שם. אתה רוצה לבוא בו? אתה נמצא, נו. רד קצת, רד. כן, יאללה, בוא. כלב. כן. זכר. לא. תזיין. זה חוד. זה נקבה? בוא. ממש לא ראית אותך. אני יודע, זה עיניים. בוא. יא, סימבה. סימבה. אין למטה. מה שלך? בסדר, מאיר, קיבלתי את המצלמה, מאיר. קיבלתי את המצלמה. מכרת אותו? זאת אחי, שהזמנתי. זה המצלמה מכרת הזאת. את הטלפון? לא? כל הכבוד. היום ומחר. רוצה לראות משחק, אחי, כולם משחקים, אחי, ביחד. בוא רד למטה קצת. בוא נרד רגע. שוי, יחוש. אני אשלח אותו עליך ויקרא אותו. בוא נרד, נו. עד שמע, תנאי. מה זה המצלמה? גופרו. כמו גופרו. איחוד החומניות. בוא יפה, בוא אליי. בוא חץ, בוא. שב. די. איזה יפה הוא, סקאי, זה קופי סקאי. תסתכל. לא מעלה אותו, אל תשאל. הוא לחוץ, אחי, שנעלה אליו בבית. איך הוא דומה ליוסי, נכון? איך הוא דומה ליוסי, אבל? סתם. שבוע הבא אתם הולכים לרמת תפילין או לשאול כמה? מתן. זה נתונות הילדים. אני בבית שלי. אתה לא... מה נשמע? בוא. מה אתה עושה אתה? אתה מרגיש גופרו. מה קשור? היינו צריכים ללכת לשתות, אחי.
סילבסטר. יש לך כסף? לא איזה כסף יש לי יש לי. כסף אני. היה לי 200 שקל. יש לי גם 200 שקל. היה.